מי שבוטח בהשם, חסד יסובבנו. יהיה לך טוב בחיים שלך. ובלבד שכל פעם שיהיה לך קושי, אל תתמודדי איתו לבד. אל תתמודדי אותו לבד. זזרקי את זה על השם יתברך, על הבוס האמיתי, על הבוס הגדול, הבוס הטוב, הבוס המפרגן, הבוס החזק. כל פעם בחיים שלך שתצריך כסף, אח יקר שלי, תזרוק את זה על השם. אל תדאג. אם אתה דואג, הוא לא דואג. אם אתה לא דואג, הוא דואג. כלל פשוט. כלל פשוט. אם אתה דואג, כלומר, אתה מנהל את העניינים, הקדוש ברוך הוא אומר לך, ישחקו הנערים לפנינו. תשחק. רוץ, תעשה מה שאתה רוצה. טיפול על המזל שלך, ימין, השמאל, מה שבמזל שלך כתוב תקבל. אתה רוצה הצלחה בטוחה? צא מהמשחק, זרוק את זה על השם, תן לקדוש ברוך הוא לנהל את העניינים, ותגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני לא יכול לנהל את העניינים, אתה מנהל את העניינים, אתה תביא לי פרנסה, והוא ייתן לך את הפרנסה, והוא יחלק אליך. בטחת? אתה בוטח על משהו לקדוש ברוך הוא, אתה מקבל. מה שתרצה בחיים, תצביע על נקודה, תגיד אני, תעבוד על זה, קשה מאוד, תפתח, תקבל.